שלום כולם, כאן בועז פיילר, וזאת התחזית האסטרולוגית לשמיני באוקטובר 2015. אני מצטער שאני לא מחליף בגדים, אבל הכדור שיער הזה יותר מדי נעים בשביל שאני אקום ואחליף חולצה. נכון, ג'ורג'י, נכון. טוב, תעזבי את זה, תודה. היום יום עם אנרגיה מדהימה מצד אחד, כלומר הירח באריה צמוד לוונוס, יום נהדר לעשייה קריאטיבית ויצירתית, להגברת האסתטיקה, האהבה וההרמוניה בחיים, אפילו גם לעשות כסף ולהביא אותו הביתה. אולם, ויש פה אולם, הזווית המרובעת לשבתאי וזווית של 150 לסרס, יכולה לעשות אותנו רגישים מהרגיל, להעלות תחושות של חוסר סיפוק רגשי, של חוסר ערך. אנחנו צריכים להיות רגישים לאנשים בסביבתנו, להיות חמים, לא להיות קרים מדי, אבל מצד שני לא להעניק יותר מדי ולהרגיש שאנחנו נותנים יותר מדי ונשארים מרוקנים, שהצד השני לא ממלא את מה שהוא צריך למלא. אז זה הכל על המידה הנכונה. חוץ מזה, מרקורי נמצא היום על צירי הדרקונים, במעלה אפס מאזניים, שהיא מעלה מאוד קרדינלית, מאוד מדבר על התקשורת הבין אישית שלנו, על איך אנחנו מדברים, למה אנחנו אומרים את הדברים, ואיך הם מתקבלים בצד השני, ומלמד אותנו תקשורת שהיא יותר גבוהה ומקבלת. אז התקשורת שלכם מאוד חשובה בימים האלה. מלבד זאת, בגלל שיש מולות לווסטה, זה גם ימים נהדרים למחקר ולהסתכלות על הפרטים הקטנים, רק תיזהרו לא להיות פנאטים בדרך החשיבה שלכם. אנחנו מוצאים את ונוס במעלה האחרונה של אריה, היא זזה מחר לבטולה, ואנחנו נדבר על זה, ובינתיים גם אני וגם ג'ורג'י מאחלים לכם יום מוצלח ונתראה מחר. להתראות.